שמעתי לא הרבה פעמים בחיים. אמרו לי, זה בלתי אפשרי. בדרך שלך אין מצב, אין סיכוי, לא יקרה. אבל אני הלכתי בדרך שלי, עם החלום שלי, עד הסוף. ואז כשזה קרה, הבנתי שהרבה אנשים הולכים איתי. אנשים שמאמינים שהכל אפשרי. אז תשתחררו מאנשי הלא. הצטרפו לאנשי האפשר. אני, וואו. וואוי, ענקית התקשורת המשיקה בישראל את וואוי פי 8, בעל גוף אלומיניום ומחיר שהופך את הכל לאפשרי. וואוי, make it possible.